שלום לכל המינויים העיקריים, כאן איתכם אחד והיחיד, אבישק פרארי. אתם מצליחים לשמוע את הסאונד? תנחשו איזה פרארי זאת. נו, אני לא אתן לכם עוד הרבה זמן. אני חסר סבלנות כרגע. פרארי F8 ספיידר. וואו. אתם שומעים אותה טוב טוב, נכון? יפה, אדומה, כמו שצריך. יש לנו פה F8 ספיידר, אחת היפות בארץ ישראל, אולי הכי יפה שיש בארץ ישראל. מושבי אור, בקט, איך שתקראו לזה, בצבע אדום משולב עם שחור, ולוגו של סוס בצבע צהוב, חגורות בצבע צהוב. כמה תוספות, וואו, כמה תוספות. פשוט מיוחד בטירוף. איזה מצחיק זה שהמזגן דולג והגג פתוח. מנועים יקרים, מה הולך פה? קליפר צהוב שרק מוסיף עם החגורות והתפר של הסוס על המושבים בצבע צהוב. וואו, מה שאני הולך לשבת בה ולהניע אותה ולסגור את הגג שלה. אוקיי? בעדינות כמובן. תראו כמה שהרכב הזה נמוך. איך נכנסים לפרארי? וואו, זה מסובך. מסובך. בעדינות הכל. כמו... אתם עדין וזהיר. לאט. וואו. מפתח כמו בפרארי 488. אותו מפתח. מוכנים? איזה מטורף. אני עכשיו נסגור את הגג. בשביל לסגור את הגג צריך לסגור את הדלת. משהו של הגג. במטוס F-15 משתגר ישר. וואו, המזגן פה כמו הפרארי. חבל על הזמן, מנועים יקרים. איזה כיף, איזה תחושה. בוא נסגור את הדלת לאט לאט. יום אחד אבישק פרארי יביא פרארי. תזכרו מה אמרתי לכם, בין אם זה בארץ או בארצות הברית. נפתח את הגג בשבילכם. וואו. פה 2,600,800, אני לא יודע להגיד לכם במדויק, אבל עזבו את זה, זה לא המחיר, זה אהבה לרכב. שומעים אותה כל כך חזק שזה מושלם. הכי יפה בלי מספר מקדימה, בלי לוחית רישוי מקדימה. כמה שהרכב הזה נמוך.
הפרארי המיוחדת הזאת שייכת ליזיד פנדי היקר. נפגשתי איתו משהו כמו לפני 3 שנים עם הפרארי 458 איטליה שלו, ותראו מה זה, היום נפגשתי איתו עם הפרארי החדשה שלו, F8 טריביוטו. סליחה, F8 ספיידר. F8 טריביוטו זה הגרסת קופה, F8 ספיידר, גג נפתח. אחרי 3 שנים אני פוגש את הבן אדם שוב פעם עם הפרארי שלו, פשוט מיוחד בטירוף. איזה כיף, מנויים יקרים, איזה כיף. כמובן זה בלילה, אל תדאגו, אני אדאג ליום צילום באור יום. זה ככה היה ספונטני היום. F8 ספיידר כזאת לא יצא לי לראות. עם תוספות מדהימות ומיוחדות במינן. באמת, ראיתי את ה-F8 טריביוטו ספיידר בצבע אפור, עם מושבים בצבע אדום, ועוד כל מיני שאני באמת לא זוכר, כי יש לו מעט מהדגם הזה. F8 טריביוטו, F8 ספיידר. זה בן אדם שמגיע לו כל רכב של פרארי. וגם לאבישק פרארי מגיע רכב של פרארי, אל תשכחו. המוביל היה זה, חבל על הזמן. כולם ישנים עכשיו ומתעוררים עם ה-F8. באמת שמגיע לך. אם הייתי מנכ"ל פרארי, הייתי אומר לך, בוא, תיקח מה שאתה רוצה. באמת. פעם שנייה. ככה לקפוץ, להגיד שלום. כיף, אין שום. שריפות, גניבות, הכל. הכל, מי יגנוב אותו כזה, מי יגנוב עליו. כמו שצריך. בפרארי 812, בפרארי 488, הרגשתי את זה. אתה יודע מה, אני מרגיש כמו בלונה פארק, אתה גם מרגיש את זה בטורנל? תקשיב, הכל, כל ה... איברים הפנימיים הולכים לך כמו בלונה פארק, סופרלנד. אתה מרגיש כאילו אתה עושה בנג'י, צניחה חופשית. איזה כיף, איזה לא מחליפים את המותג רכב הזה, רק פרארי. יאללה מלך, אוהב אותך, תשמור על עצמך, נאחל לך פרנסה וכל דבר. F8 ספיידר. פעם ראשונה שאבישק פרארי מקבל סיבוב בפרארי F8 ספיידר, יושב, מניע את הפרארי הזאת, סוגר את הגג, פותח את הגג. רולה קוסטר, ברדה. רכבת ערים, סופרלנדה! מסרטון לסרטון אני מגשים את עצמי עוד ועוד. בעזרת השם, אבישק פרארי יביא את הפרארי שלו, מזרטי שלו. בן אדם מדהים!